הלוואי שרוטב וקנגץ לא ייגמר לעולם. טעים וצ'ילי! איפה אנחנו? הגיבורות באו לעזור לנו לשמור על הרוטב. אנחנו? זמנו של רוטב וקנגץ עוזר. לכו אל האיש החכם. קדימה! האם נצליח להשאיר את הרוטב לעצמנו? לפחות ננסה. האמת היא שאף רוטב לא יכול להישאר לנצח, אבל הוא יישאר בלבכם לעד. נסו את ארוחת עשרה וקנגץ רק במקדונלדס. פרה פה פה פה, גו. עדיין יש לי אחד בתיק.